הבריטי, שאתה מדבר עברית. נכון, כי בכל זאת הורים ישראלים, והם צופים עכשיו בבית בלונדון, והם הקפידו לבד שם. מה אמא אומרת על כל האירוע הזה? פני לונדון. היא מתחננת שאני אמצא לה מספיק זמן, ואז אמא, אני פונה אלייך עכשיו בשידור חי ומתנצל. אתה יכול להסתכל עליה במצלמה 5, בבקשה. הנה, אמא, אני מתנצל שלא מוצא זמן לדבר. לא, אבל באנגלית. הנה. זה אמא בלונדון. הורים ישראלים מדברים עברית.